באמת, חברים, מה לא בסדר איתכם? אנחנו חייבים לעמוד יחד ולהתנגד לבריונים האלה כצוות. אין מצב! לך אין מה להפסיד בסיפור הזה, אבל אותנו הם יענו עד סוף החיים. אנחנו עבדים לטכנולוגיה. זה לא קל להיות וויזי. או, וויזי, זה נורא, אני מצטער. בואו נלך הביתה ונשנה את הסיסמאות שלנו. טוב, אני הולך להילחם בשביל כולנו, גם אם אתם לא תילחמו בשביל עצמכם. רני, אתה עדיין איתי, נכון חבר? אני מצטער, קריקט. אני לא רוצה להסתבך בעוד צרות. אם תעשה את מה שהם מבקשים, הם לא יטרידו אותנו יותר. אבל בגלל זה אנחנו חייבים להתנגד להם. הם סתם רעים אלינו בלי שום סיבה. אני לא הולך לתת להם לרמוס אותנו. אני מצטער. אני כבר לא יודע מה לעשות! רמי! רמי, חכה! רמי, רגע, חכה! רמי, אל תלך! רמי! נו, מחייך, רמי! רמי! כן, תחזור אליי, רמי. קדימה! רמי, חכה! רמי! רמי! אוי לא, רמי, תחזור, רמי, חכה, לא! רמי! הלך. הלו? מה קרה ללהתנגד לנו, אה? או שכולך רק דיבורים? מה את אומרת שנסיים את זה בקרב וזהו? אם אנצח, תעזבו אותי ואת החברים שלי בשקט. אם אפסיד, אני מוכן להשתחוות. טוב, אבל אני בוחרת בנשק. אקדחי מים, בלוני מים, כדורי שלג. כי אם אלה כדורי שלג, נצטרך לחכות עד לחורף. רחפנים, מן הסתם. אוף, אני הייתי צריך לצפות את זה. טוב, רחפנים! אז, למה אנחנו מחכים? האמת שקרם ההגנה שלי מתחיל לפוג. כן, סרטי האנימה שאני מוריד בדיוק סיימו לרדת, אז כאילו... טוב, בסדר! נסיים את זה מחר בבוקר בזריחה! נתראה אז, לוזר! קריקט, מה אתה עושה? אין לך בכלל רחפן! אני אחשוב על משהו, טילי. אני לא מבין את זה. אני יודע שאני עושה את הדבר הנכון, אבל מכיוון שאנשים נפגעים, אני מרגיש שזה לא נכון. אח יקר, הלוואי שיכולתי לתרום גרזן למלחמתך הצודקת. תודה, טילי. עכשיו אם תסלחי לי, יש לי קרב בודד להתכונן אליו. קל כמו נוצה של רחפן. כן, הבנתי. הבאתם את הרחפנים שלכם, ואני הבאתי את שלי. מה זה הדבר הזה? חושב שתנצח אותנו באפיפון? בואו נתחיל. יא! נכון שזה נחמד, יקירה. ילדים משחקים להם בכיף. לא תתחמק מהמתקפות שלנו. לא! הרחפנים היפים שלנו! אל תוותר לי עכשיו, רחפן! תתעורר! הא-הא! תפסתי אותך! או, אתה לא תפסת שום דבר! חמוציות! אוי לא! אפיפון! תודה, קריקט, הפסדת! עכשיו תשתחווה בפני אבירי הסייבר! תודה, לא! אז אתה לא משאיר לי ברירה, אלא לחסר! מה זה? מה קורה כאן? חברים, אתם כאן! כן, טילי סיפרה לנו מה אתה מתכנן. צדקת, קריקט. אנחנו לא רוצים לברוח עד סוף החיים שלנו. אתה יודע איך זה וזה. כן, מה שוויזי אמר. בואו נסיים את זה, אח. כן, כולנו יחד. לא אכפת לי כמה אתם בכלל. לעולם לא תפילו את הרחפן שלי. לעולם לא, לעולם לא, לעולם לא! הם מפילים לי את הרחפן! קריקט, המכה האחרונה! בעונג רב, רמי. פשוט נהנים להיות ילדים. כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות מחכה לכם בערוץ דיסני.